אגדה מדברית קסומה, לחן אורי כהן, ריקוד טוביה טישלר, מתחילים רגל ימין, שני חלקים, ראשון, אחד קדימה, אחד לאחור, שאייה, לאחור כמו צד תימני ושיוף משקל, סיבוב בארבע, שתיים, שלוש, ארבע. קטע שני, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עלייה, חזרה, שיוף קטן, פנים למרכז, הצידה, שתיים, שלוש, ארבע, וסיבוב בשתיים, ושוב, התחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נחיתה, לאחור, שתיים, שלוש, שייף משקל, סיבוב ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, הצידה ועלה, אחת, שתיים, שלוש, שייף, הצידה, אחורה, צידה, קדימה, סיבוב בשתיים, זה היה חלק ראשון, שני קטעים. חלק שני, צעד, נגיעה, שני צעדים לפנים. ציר על רגל שמאל, חזרה, רגל, פנים למרכז, שמאל עולה, לאחור, שתיים, שאייה, משקל, משקל, פנימה, קטע שני, ושתיים, למרכז, ארבע, חצי פנייה, למרכז, משקל לאחור, החוצה, ושוב, כל הקטע, השני חוזר, שתיים, שלוש, ארבע, ציר, שתיים, שלוש, ארבע, עלה למרכז, שלוש, ארבע, שאייה, שלוש, ארבע, ואחת, ושתיים, שלוש, ארבע, חצי פנייה, חצי חזרה, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה. אנחנו נעשה את זה יחד עם המנגינה.